יום שלישי, כ"ז באייר. יש פיוט אצל האשכנזים בימי חג הסוכות, הושענות. שם כתוב, הושענה שלוש שעות. יש רחוב בפרדס כץ, כל רחוב שלוש שעות. על פי הפיוט הזה, מה עם שלוש שעות? היה חכם אחד, מהאדמו"רי החסידים, בבונים פשיסחה. מה זה שלוש שעות? אז הסבירו לו, האדמו"ר שלו, אמר לו, אולי חכם שלו, חבר שלו, אמר לו, שלוש שעות הכי חשוב לבית המשיח. שלוש שעות האלה נוראות ואיומות, חבלי משיח. מה זה עשה? מה עשה? שלוש שעות אלה, אני אשתה כוס מדבש. זה משהו משקר, כמו ערק או משהו. קרא ביידיש מד, ממעין דלת. הוא בא בארטיב, חוד פסח. יש לי שלוש שעות, עקום כבר המשיח הגיע. אבל מסתבר שהכוונה, שלוש שעות האלה, שישמדו בהם כל המטוסים. הוא שענה, שלוש שעות, תושעה זה צריך שלוש שעות. איך ידע פטר לדבר הזה? כנראה יש לו מדרש שמדבר על זה. המדרש הזה אין לנו. אבל אנחנו סומכים על עדות הפטר, שיש תשועה מיוחדת, שלוש שעות. וגם, הדבר הזה של מלחמת ששת הימים נרמז פרשת בחוקותיי. בדרך כלל, זה קרוב פרשת בחוקותיי, שנה אחרת. ורדפו מקים 500, 5 ראשי תיבות חיילי מלחמת ששת הימים. זה נס שלא היה פעם. פעם היה זה גנרל גדול, שלקח קצינים קטנים באמריקה, התחיל ללמד אותם דרכי מלחמה של 120. הביא כל המלחמות. דבר ראשונה, והשנייה, והתנה, ואחרים ואחרים. היה שם חסיני דבר, אדוני, שכחת, חמששת הימים, למה לא דיברת עליהם? אמרו, זה נס, אין מה ללמוד בזה. אני מספר מלחמות שנלמד מזה לקח. ששת הימים, לא היה ולא יהיה, זה מה? נעלתי.